يا ناس غرتوا على ربيع بنتو. אם האדם יבוא למצב של תורה יחנית, בוודאי אדם לא יחנית. يا وزخوت جدودو يا ناس غرتوا. ברשות מוריי ורבותיי, ברשות הראש כולל, אני מקווה שאתם מרגישים טוב. טוב, רק עכשיו הגעתי מסיעה ארוכה, ולא היה אפשר שאני לא אדבר איתכם, בפרט כשקיבלתי מכתב מהראש כולל, ששם שואל אותי שאלה יפה מאוד. והשאלה היא, שראינו פרשת השבוע שיעקב אבינו עליו השלום אוסף את בניו השבטים הקדושים, הוא מרגיש לגלות להם את הקץ, וזה היה סמוך למיטתו, סמוך לפני שנפטר. חז"ל אומרים, רש"י אומר, שהסתלקה ממנו השכינה, וכמו שידוע, ודאי שמן השמיים לא הסכימו איתו לגלות את הקץ, מהרבה סיבות. והכל פעמים יעקב אבינו עליו השלום הוא בן אדם שכל דבר ודבר שהוא עושה, הוא הכל רואה בו השגחה פרטית את השם. וכשכאן הוא היה, אתם יודעים שיעקב אבינו נסתלקה ממנו השכינה במשך 22 שנים, כאשר יוסף היה רחוק ממנו. וסתם דרך אגב, אני רוצה לשאול שאלה, מדוע שמע לא שאל שאלות? סתם, אני שואל גם לראש כולל שאלה עצומה. לא ראינו שמע ששאל את הבנים שלו, מדוע נסתלקה ממנו השכינה? רק כשבאו אליו ואמרו לו, הכר נא את הכותנת של יוסף, אמר, כן, זאת היא הכותנת שנתתי לו, כותנת פנסים, תערוך טורף יוסף, והתחיל לבכות, מתאבל, וכולי וכולי וכולי. רבותיי, ונסתלקה ממנו השכינה במשך הרבה זמן. מדוע לא עשה חשבון נפש? למה נסתלקה ממנו השכינה? מה פתאום, מה? ופה הוא מאשים את הבנים שלו. אז שמה הוא לא עושה חשבון נפש, הוא לא אומר כלום, ופה, אז עכשיו השאלה של הרב מלכה מתחילה עכשיו. השאלה הראשונה זה שאלה שלי. עכשיו השאלה של הרב מלכה שיחיה, הראש כולל, הוא שואל שאלה, אומר, יעקב אבינו עליו השלום שואל אותם, חושד בהם אם שבהם חטא ופגם, שזה שגרם לסלוק השכינה, והם עונים חס ושלום, שמע ישראל, אנחנו מאמינים בהקדוש ברוך הוא. מה הייתה ההאמנה של יעקב לחשוד בשבטים? הרי הוא חי איתם 17 שנה במצרים, שלווה, אחדות, רואה את יוסף הצדיק, כל השנים היפות שהיו ליעקב אבינו בחיים שלו, זה היו 17 שנה במצרים. 17 גמת היה טוב. אלה היו החיים הכי טובים. רואה 600,000 מזרעו, כל יוצא חלציו, על ידו. מה פתאום, הישיבות שפתח באריס גושן, ודאי היו הרבה ישיבות, 600,000 בני אדם, ריבונו של העולם, צריך אצטדיון, כמו איזה 3 אצטדיון, כמו אלה שיש לכם, כמו אלה שישמע בירושלים, אני לא יודע, 600,000, איפה התפללו? אני לא יודע איפה הם מתפללים, מעניין, מעניין, כולם צדיקים. יוסף הצדיק, אפרים מנשה, ממש. איזו שמחה ליעקב לראות כל ההיסטורין שעברו על יוסף.
והוא נשאר בצדקו. בפרט עכשיו כולם שלמים, כולם אהובים, בלו שום פגם, בלו מום. כתוב, הרי Jerusalem, ça s'est coupé. Voilà.
וולי. טוב. Oui. C'est le RAF. C'est le chinois, pardon. כן. Allô? וואלה, מה קורה? מה? לא יודע למה זה התנתק הרב. לא היה שום סיבה. הרב גם הרב שאני... מה? הרב מזכיר את הרב מלכה, והרב מלכה לא פה, אולי בשביל זה. בשביל זה הרב כל הזמן הזכיר הרב מלכה, הוא לא נמצא. ואני לא יודע למה הרב מזכיר. טוב, לא משנה. הרב רוצה לנסות להמשיך את השיעור? אני אמשיך. הרב, אתם לא עם המחיר שלנו. אז יגיד לאריה שיתקשר עוד הפעם למספר של השיעור. אני לא יודע, אריה לא יודע איפה הוא. טוב, אז לא צריך. לא צריך. אין דבר, לא צריך. תודה רבה. כל טוב. טוב, שלום. שלום. אז נמשיך השיעור שלנו. אז לכאורה קשי משתי סיבות. הסיבה הראשונה, מדוע השכינה הסתלקה. והשאלה השנייה, שהיא חשובה מאוד, לא ראינו שבמשך 22 שנה שיוסף הצדיק נעדר מהבית שלו, לא ראינו והשכינה הסתלקה מיעקב אבינו, לא ראינו שהוא חשד בבנים שלו ואמר להם אתם אשמים ופה חושד בם. פלא. אז רבותיי, ננסה קצת להסביר מדוע כשיוסף הצדיק נעלם מהבית ונסתלקה השכינה מיעקב אבינו, לא חשד בבנים שלו כשבגללם נסתלקה השכינה, וכם שאסף אותם לדבר איתם, נסתלקה השכינה ממנו, והוא כאילו מאשים אותם. שאומר להם, האם יש בכם איזה פגם? איך אפשר לעשות צדיקים כאלה? עד שאמרו לו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ישראל זה יעקב, השם אלוקינו. כאילו רצו להזכיר לו, היי יעקב, אתה זוכר כשפגשת את יוסף, אחרי 22 שנים שלא ראית אותו,
אמרת שמע ישראל. רצית לגלות בזה, להורות לנו, שגם במצב הכי קשה של הרגישות, ההתרגשות שהייתה לך, אחרי 22 שלא ראית את הבן שלך, חשבנו שאתה תתרגש מרוב אהבה, ותבכה ותיפול עד צוואריו, וראינו אותך איך שהסתרת את ההתרגשות מראיית הבן שלך, ואמרת שמע ישראל, הראית לנו עד כמה אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. מה שחשוב אצלך זה הקדוש ברוך הוא, לא יוסף שלא ראית אותו במשך 22 שנה. מה שהיה חסר לך זה הקדוש ברוך הוא, שהשכינה נסתלקה ממך. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה מה שאמרת. אז זה מה שאנחנו אומרים לך עכשיו, שאנחנו אוהבים רק את הקדוש ברוך הוא. אי אפשר שיהיה בנו איזה פגם. אם יש בנו איזה פגם או איזה חטא או איזה עבירה, אז אנחנו עוברים על אהבת השם. אנחנו, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אנחנו אוהבים אותו. יעקב, ישראל, מה אתה חושב? ככה אתה חושב עלינו? ככה. מה שאתה הרגשת כשראית את הבן שלך אחרי 22 שנה, זה מה שאנחנו מרגישים עכשיו. אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא כל כך, עד שאין לנו זמן לעשות עבירה. אין לנו אפילו אהבה אמינה לעשות עבירה. אלא שהשאלה נשאלת, איך יעקב בא למצב כזה? לחשוד בם. זו השאלה. איך יעקב בא למצב כזה לחשוד בם? זו השאלה. זו השאלה. רבותיי, אני חושב, התשובה היא, אני רוצה להזכיר לכם מה שראיתי כשנסעתי לארגנטינה השבוע הזה במטוס, סנהדרין דף כ"ו עמוד א'. שם הגמרא מדברת על שכנע ועל חזקיה המלך. כאשר שכנע וסייעתו רצו למרוד בחזקיה המלך ולצאת אצל סנחריב ולהשלים איתו. וידוע הגמרא אומרת ששכנע, כשהדורש היו לו 13,000 תלמידים ששומעים את השיעור שלו, וחזקיה היו לו 11,000 כאשר היה מוסי את השיעור שלו. וכשמרדו בו שכנע והסיעה שלו, אז חשב חזקיה אולי הוא לא ראוי, אולי שכנע יותר צדיק ממנו, כי יש לו יותר תלמידים. ויצאה בת קול ואמרה לו מה שאמרה לו. על כל פעמים, רבותיי, יש לנו פה שאלה עצומה לשאול, איך שכנע שהיו לו 13,000 תלמידים, היה ממש דורש, נתאר עצמנו עוד פעם איזה אסטדיון, איזה בית מדרש, לא יודע, קשה לי לתאר לעצמי. אני מכיר היום בארץ, באמריקה, הבית המדרש הכי גדול, כמה אלפים, בית מדרש של 13,000 תלמידים. פלא פלאים, איזה גודל, איזה גודל. ואיך היה מדבר, איך היו שומעים אותו. וחזקיה היה לו 11,000, טוב. גם 11,000 זה חשוב, אבל השאלה היא על שכנע. איך זה שהוא בן תורה? יש לו ישיבה גדולה יותר חשובה מהישיבה של חזקיה. תתארו לכם, לפי המספרים הללו אני מבין שהיו ישיבות של 5,000 תלמידים, היו ישיבות של 10,000 תלמידים. רק פה אנחנו מדברים על הישיבות המפורסמות, כמו שהיום מדברים על ישיבת פוניביץ' או ישיבת מיר או ליקוד, ששמע כמה אלפים תלמידים שיושבים ולומדים תורה. אז זאת אומרת
הישיבות המפורסמות שהיו פעם, ישיבת שכנה וישיבת חזקיה. פה היו לומדים 16,000 תלמידים, ופה היו לומדים 11,000 תלמידים. אבל היו ישיבות קטנות. אבל מי גרם לכל המהפכה הזאת של לימוד התורה? זה חזקיה. חזקיה שנעץ חרב בכל בית מדרש, ואמר מי שלא לומד תורה יתדכא בחרב זו. אז חיפשו ולא מצאו ילד או ילדה שלא יודעים הלכות. כולם יודעים. היה רק ישיבות, ישיבות, ישיבות. ואני מתפלא על שכנה, שהייתה לו הישיבה הכי מפורסמת, שהוא יצא להשלים עם סנחרב. ומה היה הסוף שלו? מוות. גררו אותו. קשרו אותו עם הזנבים של הסוסים וגררו אותו. עד כדי כתוב בגמרא שאפילו הכין קבר אם ימות להתקבוע עם מלכי בית דוד. פלא פלאים, איך דבר כזה יכול להיות? התשובה היא הגאווה. הגאווה. אדם שעושה תורה קרדום לחפור בה. הגאווה. וזה רבותיי מה שגרם לשכנה, שהוא רואה שיש לו 13,000 תלמידים, יותר מחזקיה. אז הוא ראה את עצמו, אבל הרי אתה מלך. מה מאחר רבנן? מי שלומד תורה הוא מלך. לא, הוא רוצה את הכתר. הוא רצה להשלים עם סנחרב, כדי שסנחרב ימנה אותו להיות מלך ביהוד, מלך בארץ תחת חזקיה. מרד בחזקיה, כדי שהסנחרב ייכנס לירושלים, יהרוג את חזקיה וייתן את הכתר לשכנה. כבוד, כבוד. רק כתוב ואין כבוד אל התורה. לא, הוא רצה את הכבוד האמיתי. רצה להשתמש בכתרה של תורה. מאחר והייתה לו ישיבה גדולה של 13,000 תלמידים, אז רצה עכשיו את הכתר האמיתי. אתם זוכרים רבותיי הסיפור של ינאי. למה ינאי שימש בכהונה גדולה 80 שנה, ואחר כך פרש והיה רשע גדול. והרג כל הצדיקים, הרג כל התלמידי חכם. למה? מכיוון שהיה כהן גדול וגם היה מלך. אז פעם היה איזה בן אדם שאמר לו, תשאר את הכתר מלכות ותשתמש בכתר כהונה. מה אתה רוצה, גם את זה וגם את זה? גם מלכות גם כהונה? או זה או זה? וראה שפגעו בכבוד שלו כי רצה את שתיהם. כשראה שפגעו בכבוד שלו, אם אתה אומר ככה, יש סימן שכל החכמים חושבים כמוך, קם והרג אותם. גאווה. הגאווה הוציאה אותו מדעתו. הגאווה הוציאה אותו מדעתו. רבותיי, פה אותו דבר. שכנה, היה לו כתר תורה. מה אתה רוצה? לא רצה גם את הכתר מלכות. זאת אומרת שרצה לעשות מהתורה קרדום לחפור בה. רבותיי, תשמעו טוב. לפי מה שאני מספר לכם עכשיו, לפי מה שאני אומר לכם, עד כמה אנחנו הבני תורה, אנחנו צריכים להיזהר. אם אנחנו בני תורה, אז אנחנו צריכים באמת להיזהר, כי התורה מגדלת ומרוממת את האדם. רק שאדם להיזהר. תראו רבותיי, כל הגדול העולם, כל הצדיקים, מי גידל אותם? מי עשה אותם למנהיגים? מי עשה אותם לעיני העדה? מי עשה אותם להיות עיני העדה? מי עשה אותם להיות מה שהם היום? זה הלימוד התורה. התורה עשתה ממנם רב שך, רב עובדיה יוסף, הפני יהושע, רבי עקיבא איגר. התורה עשתה אותם לרבי אלישיב, רבי חיים פינטו. אבל הם ידעו איך להתנהג. אני הייתי אצל רב שך עליו השלום, איך היה חי כשהיה בגיל 95. בית ממש פשוט. ממש פשוט.
אין לא ספה ולא כלום, רק ספרים. ספרים, אין כלום. ראיתי הבתים של גדולי הדור, אין בהם כלום. ספרים. ידעו שזה לא הולך בבת אחת, גם גשמיות, גם רוחניות. או זה או זה. הרב שלי, הרבנים שלי, רבנו גרשום ליבמן עליו השלום. איזה בית היה לו? רב חיים שמואל לופיאן עליו השלום. רב שמאי צאן עליו השלום. מספרים על רבי משה פיינשטיין, שאחד הגבירים רצה לעשות קצת שינוי בבית שלו, והכל רעוע, הכל ישן, אין כלום. מיד עשה הפתעה, מיד הביא כל הרהיטים חדשים לבית של רבי משה פיינשטיין עליו השלום. רבי משה פיינשטיין הגיע לבית, נכנס לבית ויצא. אמרו לאשתו, אשתי הפתעה בשבילך, אתה לא מופתע? אמרה לה, איפה הבית שלי? אמרה לו, איזה בית? זה הבית שלך? לא, איפה הרהיטים שלי? אני לא יכול לחיות בכזה רהיטים יפים. איפה התורה, איפה הרהיטים שיעידו עליי שאני יושב ולומד תורה? זרקת אותם? אם את לא מביאה לי את הרהיטים הישנים, אני לא נכנס לבית. והיו צריכים לחפש, כל מי שלקח איזה רהיט מהבית של רב משה פיינשטיין להחזיר אותו. וכך החזירו הכל למקומו. והוציאו כל הרהיטים החדשים מהבית. זה שכנע, רצה כבוד. כבוד, בשביל הכבוד. יש לך כבוד? לא. הכבוד על הראש, הכבוד של התורה, רצה לעשות מזה קרדום, לחפור בה. הוא רוצה כתר עכשיו. אז מה הקשרו עשה לו? זנב. גררו אותו, קשרו אותו עם זנב של סוס. מי שעושה לגדול, מחפש גאווה, הקדוש ברוך הוא מחזיר אותו לזנב, לאחרון שבאחרונים. זה היה העונש של שכנע. וככה כל העולם ילמדו ויראו. כשלומדים תורה, התורה נקנית בייסורין. אין התורה נקנית אלא במי שמנמיך עצמו עליה. מי שרוצה להתגדל בתורה הוא ייפול בסוף, כמו שאנחנו רואים היום. עכשיו אנחנו מבינים שיעקב אבינו עליו השלום, במשך 22 שנים שהשכינה נסתלקה ממנו, הוא לא האשים אף אחד. למה? כי הוא אשם. כי אין השכינה שורה אלא אדם שהוא שמח. אז לכן הוא גרם להיות עצוב. שאומר, התאבל, אז הוא אשם. אז אין לתלות את האשמה בבנים שלו. הוא אשם. אבל כשראה את העגלות, והתחיל קצת לשמוח, אחרי 22 שנה שאמרו לו עוד יוסף חי, ותחי רוח יעקב. חזרה אליו השכינה. הוא גרם לעצמו לסילוק השכינה, הוא גרם לעצמו להחזרת השכינה. אבל פה שיהיה בסדר, ולהפך, הכל היה בסדר. החיים הכי טובים שהיו לו, זה היה 17 שנה שבמצרים. אז זה שמח, ועכשיו הוא רואה פתאום, הוא אוסף אותם. הוא רוצה לגלות להם את הקץ. אז הוא רואה שהשכינה הסתלקה. אז הוא אומר, הוא לא טבע. אבל זה לא בגללי, כי עכשיו אני שמח. ברוך השם, אני שמח לראות יוסף צדיק, בניו צדיקים, ועכשיו עד כדי כך שהבאים שלו צדיקים, עד שעשה אותם כאפרים, כמנשה, אפרים כרובי ושמעון יהיו לי. זאת אומרת שהיה בשמחה גדולה, גדולה מאוד. נכון, בהתחלה הסתלקה ממנו השכינה, כשרצה לברך אותם בגלל הרשעים שיצאו ממנם. אחר כך בא יוסף ואמר לו, מה, בגלל אלה שיצאו אתה תעניש את אלה צדיקים, תראה השתה כתובה שלי, תראה. אתה לא יכול להעניש אותם על מה שיעשו, הם לא אשמים. כתוב אבות על בנים, אבל אלה צדיקים, הזרע שלהם שיעשו עבירות,
זה לא בגלל ההורים צדיקים. הנה הכתובה, תסתכל עליהם. גדלו פה, אפרים למד איתך תורה. מנשה הוא שמביא לך לאכול. איך אתה יכול לעשות את זה? למה לא? סליחה. וברך אותם וכו' וכו'. אז לכאורה אנחנו רואים שיעקב אבינו עליו השלום לא הבין, אמר לבאים שלי שמעו, אם נסתלקה מעיני השכינה זה בגללכם, זה לא בגללי. אם זה יהיה בגללי, אני כבר זהו זה. אני שמח. אני גרמתי לעצמי שהשכינה תסתלק ממני בגלל שהתאבלתי על יוסף. בינתיים הכל בסדר ברוך השם עכשיו. אבל עכשיו יש בעיה גדולה. הבעיה זה, אני רוצה לברך אתכם. אני רוצה להגיד לכם מתי המשיח יבוא. מתי השכינה, את סוף הקיצין. והשכינה נסתכל על זה. זה סימן שלא רוצים שאני אגלה לכם. זה סימן שיש פה בעיה גדולה. זה סימן שיש פה בעיה גדולה. אז אמרו לו מיד, אמרו לו שמע ישראל. אבל במה הוא האשים אותם? הוא האשים אותם עליהם, אולי יש בכם. כי כתוב רבותי חז"ל אומרים שבני ישראל היו קצת, שוודאי כשכולם היו צדיקים, אולי הגאווה, אולי בגלל שעכשיו רואים שיוסף שהיה מלך מסוף העולם ועד סופו, אולי היו מתגאים בו, מי יודע, מה להם זה בלתי אפשרי שהשכינה הסתלקה. אולי אני רציתי לדבר לכם מתי יבוא סוף הגלות. אולי לא השלמתם טוב ביניכם, אולי יש לכם עוד קצת בעיות ביניכם, אולי דברים רבותיי, שתדעו דבר אחד, חס וחלילה שיהיה חשד בם, אבל כשרואים כשיש בעיה, אדם צריך לפשש מעשיו. פשפיש ולא מצא את לי בביתו תורה, הוא אומר להם, אני רוצה לגלות לכם סוד קץ הימים. אז למה תסתלקה מן השכינה? אז זה בגללכם. אולי בגלל שאתם מתגאים. אולי שאין שלימות ביניכם. אולי עוד לא השלמתם ביניכם. לכן אמרו לו שמע ישראל. לכן אנחנו אומרים כשאנחנו אומרים שמע ישראל צריך לכוון ואהבת לרעך כמוך. אולי יש לכם עוד החטא הזה של מכירת יוסף. אולי זה בלתי עד שצעקו, אמרו לא, שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד, אנחנו לא, אין לנו חס וחלילה איזה פגם של שנאה בינינו, לא, אחד אוהב את השני. ואהבת את השם אלוקיך, אין בנו גאווה, חס ושלום, אחד על השני, או שאנחנו מתגאים במצוות, לא. אנחנו מוכנים למסור נפשנו על שמו של הקדוש ברוך הוא, אוהבים אותו בכל נפשך, בכל לבביך, בכל נפשך, בכל מאודיך, אין. מיד אמרו לקדוש ברוך הוא, ליעקב אבינו, לא. כי יעקב אבינו פשוט, הוא רוצה לדעת למה. הוא יודע שסילוק השכינה לא בא בגללו, אז בא בגלל מי? בא בגללם, כי זה נוגע להם. אז אולי יש משהו בידיים שלכם. אז בסוף אמרו לו, שמע ישראל, אנחנו באחדות. כמו שעם ישראל, כמו שהקדוש ברוך הוא אחד, אנחנו עם ישראל אחד, כמו שכתוב. שכשבאו למצרים כתוב 70 נפש, וחז"ל אומרים את אלה שעובדים, בני עשיו שעובדים להרבה עבודה זרה, קורא להם נפשות. אבל עם ישראל קוראים להם נפש, כי יש להם בורא עולם אחד, מאמינים רק בהקדוש ברוך הוא, אין להם חס וחלילה, לא עבודה זרה, לא, אין להם. יש להם רק את הקדוש ברוך הוא, זה מה שיש להם. בלב להם. כך ענו לו. אז מיד יעקב אבינו הבין שאם נסתלקה השכינה, זה הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיגלה. לא בגללו כמו שהסברתי, וזה גם לא בגללם.
הנה עכשיו מגלים לו, הם אוהבים רק את הקדוש ברוך הוא, שמע ישראל, השם, אלוקינו השם. לכן רבותיי אמר להם, התאספו, התקבצו, זאת אומרת, מאחר ואין ביניכם לא שנאת חינם ולא כלום, אז בזכות האחדות שיש ביניכם עכשיו, זה מה שיקרב לכם את הגאולה. שיש אחדות. זה היה חשוב. זה היה, בעצם זה הייתה הצבא. להיות באחדות. ואחר כך ראינו שיעקב אבינו עליו השלום בירך חלק מהשבטים, לחלק מהשבטים לא בירך, כעס עליהם. עם כל זאת, לא ראינו שכעסו, אלא קיבלו. אחד לא התקנה בשני. אחד לא התקנה בשני, חס ושלום. להפך. בסוף כתוב שיעקב בירך את כולם. מה הייתה הברכה שלו? של יעקב, אפילו שיש חלק למי ברכתי וחלק למי לא ברכתי, הרי כל הברכות כולם, אם יש אחדות אז כל אחד יהנה מהברכה של השני. כשיש אחדות אז כל אחד, הרי זה מה שאמרתם, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כמו שעם ישראל, כמו שהקשחו אחד, אורית אחד, עם ישראל אחד. אז אם הייתם אחד, אז זכות התורה תגיד בעדכם, והקדוש ברוך הוא איתכם, והברכות שקיבלו עם ישראל, זה גם שלכם. פלא פלאים. יוסף הצדיק עליו שם חשד, ודאי, חושד, למה קרה את זה? רבותיי, רציתי להגיד לכם, פשוט, סתם, אני כל כך שמח לראות איך שיעקב אבינו עליו השלום ראה שמיתתו שלמה, ואיך שקברו אותו, איך קברו אותו, איך הרימו את הארון שלו, כמו שהרימו את הארון, כך מרימים את התורה, כך היו מרימים כך היו עם ישראל חונים במדבר. ממש, איך היו חונים מסביב לארון הקודש. פלא פלאים, שלושה שבטים מכאן, מזרח, מערב, צפון, דרום, וארון הקודש, והמשכן באמצע ארון הקודש. פלא פלאים. זכה יעקב אבינו שיוסף הצדיק, הוא צדיק, בניו צדיקים. נתאר עצמנו, אם הבנים שיוסף הצדיק היו צדיקים, נתאר עצמנו עד כמה היו הבנים של יהודה וכולם, כולם צדיקים, אני מתפלא, איזה אשרי העם שככה לו. ומצד אחר אני רואה, חז"ל אומרים, כשיעקב אבינו רצו להכניס אותו, לקבור אותו במערת המכפלה, בא עשיו ונלחם. לא רוצה את המקום שלו. עד שהייתה שם מלחמה ביניהם, וקם חושים בן דן והרג את עשיו. אני מדמיין, מתאר לעצמי, הקבורה שקברו, איך קברו יצחק אבינו, יעקב ועשיו, יעקב הצדיק ועשיו הרשע, נכנס למערת המכפלה, לקבור את אביו. רשע גדול קובר את האבא שלו. אני מתאר לעצמי איך יעקב אבינו מכניסים אותו 12 שבטים צדיקים לקבור אותו, ועוד פעם בא עשיו להפריע ושמה מת. כל הצבא הגדול שהיו עם עשיו פחדו והלכו. אפילו את הראש של עשיו השאירו אותו שמה. אני רבותיי שואל לעצמי, איך זה שעשיו יצא ככה רשע, ולעומת זה יעקב יצא ככה צדיק? איך?
אני מתאר לעצמי כל המשפחה של עשיו מצד, רואים את כל המשפחה של יעקב מצד. עשיו הבכור שמחה בכורתו הוא עוד חי, כשיעקב מיתתו שלמה, בן יוסף מלך על כל העולם, הוא השליט. בוודאי כשהיה רעב, גם בני עשיו באו לקנות אוכל במצרים, ואחר כך שמעו מי זה יוסף. פלא פלאים, אני מנסה לדמיין לעצמי שני קבוצות. הקבוצה של עשיו רואים את הכבוד של הקבוצה השנייה של יעקב אבינו. ומדוע לא הרהרו בתשובה? הרי אנחנו בני דודים, הרי אנחנו משפחה, אנחנו הנכדים של יצחק ואברהם, רבקה ושרה, וזה הדוד יעקב, אתם קרובים, רואים את המעמד הגדול הזה, והם לא חוזרים בתשובה. אנחנו משפחה אחת. התשובה היא, יודעים שהתורה נקנית בייסורים. יודעים כדי לקבל פעם את התורה, צריך זיכוך, לזכך את עצמם. יש 400 שנה של גלות, עבדות, והם לא מוכנים. להפך, עכשיו יש לנו הזדמנות, שלכם הזדמנות, בואו נהיה עם אחד, בואו כולנו מצרים, בואו נלמד תורה שם, נהיה עם אחד. לא. מעדיפים לחזור. אין לנו חלק ונחלה עם מערת המכפלה, זהו זה, גמרנו. זה סוף פסוק. רואים את האמת, אבל הם בחרו באמת שלהם. מאברהם אבינו יצא יצחק, מיעקב יצאו שבטי יהדות ישראל, מיצחק יצא עשיו, יעקב ועשיו. שלכאורה בשניהם גדלו בבית אחד. אבל עשיו כבר בחר בעולם שלו. רבותיי, זו המצב של היהדות. המצב של היהדות הוא ככה. אפשר להיות 12 ילדים בבני ברק, באשדוד, בירושלים, בצרפת. יכול לצאת אחד רשע. אתמול ביום ראשון ביציאה ראש ישיבה הגדול, היה בוכה מסכן. כל הבנים שלו בכוללים, כולם צדיקים. יש לו בן פרק עול. פלא פלאים, זה שפרק עול פעם היה בישיבה גם כן. והוא בא לבית, רואה את כל האחים שלו. אבל איך שיוצא מהבית, מוריד את הכיפה. איך דבר כזה יכול להיות? זה המציאות. התורה היא לא בירושה. התורה זה עבודה. מי שבוחר ברחוב, זה מה שקורה לו. יעקב, איש ציד, איש שדה. השדה והרחוב בראש שלו. היום, רבותיי, הם לא נזהרים עם כל הקלקול שיש היום של מחשבים, של טלפונים וכו' וכו'. אפשר להכניס את כל הקלקול לבית, לראש. עשיו ראה מה שראה וזה השפיע עליו. יעקב לא ראה, ויעקב השתמש בו, לא רוצה לראות. אבל צריך לצאת. אז אם אתה יוצא, אתה תצא, אתה תפגע מהרחוב. ראה והציץ ונפגע, לא. אז אם פגע בך,
מנורה הזה מושכו לבית המדרש. ותבטל אותו בבית המדרש. ודאי שאנחנו נשפעים ממה שאנחנו רואים ברחוב. אבל ברוך השם יש לנו את בית המדרש. כשיושבים ולומדים תורה, אז מכניעים, משפילים, מבטלים מה שראינו. כדי לנקות משהו צריך לנקות אותו עם מים, עם מים אל התורה. כדי לנקות ולזכך את הראש צריך תורה. שזה יהיה מטהר. מקווה ישראל. מקווה ישראל נעשה, רואים כל המעמד הזה, איזה מעמד, יוסף המלך עם כתר, כל המלאכים הביאו הכתר שלהם, קישטו את הארון של יעקב אבינו, יעקב לא מת, היה על המיטה, רואים אותו. השבטים, שבטי העדות לישראל, יהודה, לוי, שרה, זבולון, יוסף, זקני מצרים, מלכים, ובאו אנשי עשיו, ועשיו הרשע, הם אחים, הם משפחה. באליפז איתם, עמלק, מי יודע מי, כולם באו, כולם מסתכלים. במקום שיקבלו השפעה טובה, והתחברו למשפחת יעקב אבינו. לא. בחרו ברחוב. ויעקב אשתה משבועלים, ועשיו איש שדה. איש הרחוב. מה נעשה בבית? אבל תראה, יש להם תורה וגדולה במקום אחד. תסתכלו, עשיו, תסתכל. כן, לא מכנים לגדולה הזאת, אם יש איתה גם תורה. אנחנו מעדיפים תורה בלא, מעדיפים גדולה בלא תורה. קשה. אתמול במטוס ראיתי בן אדם אוכל, נתנו לו בשר, גבינה, חלב, סלט, יין. אז אמרנו כל העבירות שמה. בשר וחלב, נסך, סלטים עם כל הג'וקים שיש שמה, כל החיידקים שיש שמה, יין נסך, בישול גוי, כמה עבירות שמה. ברוך השם. אנחנו לא אוכלים, לא אכלנו. לא אכלנו ברוך השם. לא אכלנו. יעקב אבינו עליו, ויעקב אשתה משבועלים. הוא באוהל, וכשהיה במשך הרבה שנים רועה צאן, אז בית המדרש היה ברחוב. הוא בנה, בכל מקום, איפה היה נמצא? הבעמות של ההלכה. היה מקדש את המקום איפה היה נמצא. היה חוזר אותו, אין זה עם בית אלוקי וזה השמיים. כמו החנוכה שמקדשת את הרחוב, מערה אותו. זה יעקב. אלו שייך אצלם, לחשי לפני שני, שמנו תפנה. תמיד, אני עכשיו ברחוב, תקדש את המחשבות שלך. אפילו שמעתי שרב עובדיה יוסף עליו השלום, עם הרב אבא שאול, שמעתי, סיפרו לי, שלפני הרבה שנים, כשהיו צעירים, היו צריכים ללכת ברגל לישיבה, אני חושב, שעה דרך. שמעתי שכמה פעמים סיימו את הש"ס, רק בדרך הזאת שהיו עושים. אותו דבר פעם שמעתי הרב עובדיה יוסף עליו השלום, שסיים את כל הש"ס, רק בדקות ובשעות שהיה כשהיו הולך איזה ברית מילה, אז עד שהיו באים כולם, היה איזה רבע שעה, 20 דקות, מחכה לפעמים שעה, או כשהייתה איזה חתונה, צריך לחכות, החתן עוד לא הגיע, כאן עוד לא הגיע, אז במקום שישב לדבר שטויות, היה יושב ולומד.
אז, וכך הוא סיים את כל הש"ס, רק בשעות הללו של חתונות, של ברית מילות, של אוטובוסים, של מחכה לאוטובוס, היו מחכים לאוטובוסים. היום אנחנו יש לנו נהגים, אוי לנו. הם כמה פעמים, רב שך עליו השם נסע עד חיפה, כדי להביא שלום בין אדם לאשתו. מי יעשה את זה? מי יעשה את זה? אני זוכר פעם, כשאחד מהמשפחה שלי היה חולה, והלכתי לבקר אותו באיזה, לפני אולי 30 שנה, לא יודע, או 25 שנים, אני זוכר, היה רב צדקה עליו השלום, עם רב אבא שאול. אם אני לא טועה, רב אבא שאול היה חולה, הוא עכשיו נפטר, ובא לבקר אותי רב צדקה, ואני הלכתי כשבאתי לבקר את אחד מהמשפחה שלי, אמרו לי, הלכתי לבקר אותם, סתם להגיד להם שלום. ואחד על שוכב, ואחד יושב על ידו, ואני זוכר, כשאמרתי לי מעני, ממש עם איזה כבוד כיבדו אותי, ועל מה היו מדברים? דברי תורה. אני מעולם לא אשכח את זה. מעולם לא אשכח את זה. כל רגע, זה רגע של תורה. מצווה בא לידך תחת מצנה. ממש זה מבהיל. עד כמה כל אדם צריך להשתדל, להיות עוסק בתורה ומצוות. עכשיו אנחנו מבינים שיעקב אבינו עליו השלום הוא איש של מחשבות, הוא סמל התורה. הוא לא מבין, למה הרוח הקודש חזרה לו. נסתלקה ממנו במשך 22 שנה בגלל שהתאבל, הוא אשם. הוא לא יכול להאשים אף אחד. הוא האשם. אבל עכשיו, שהכל בסדר, וזה מסתלק, מה הולך פה? יש פה בעיה. הבעיה לא מצידי, מצדכם. אמרו לו, לא. זה גם זה לא מצדנו. כי אנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא. כמו שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, שמע ישראל, שם אלו, גם אנחנו מוכנים, מסור נפש על הקדוש ברוך הוא. אז מה הסיבה? אז אומר להם יעקב, טוב בסדר, אבל אולי יש קצת גאווה, אולי בזה שיוסף הוא השלט, אז אתם מתגאים, אתם נהנים מהמלכות שלו, כי אתם מגישים, אתם קרובי משפחה לשליט על כל ארץ מצרים, ואתם מגישים מזה קו, וזה לא טוב. אולי יש ביטול תורה, אולי יש משהו, אולי יש משהו דק מן הדק. אז אמרו לו לא. אז למעשה, למה נסתלקה? השכנה. למה הסתלקה השכנה? השכנה הסתלקה, כי עוד לא הגיע הקץ לגלות. זהו זה, אין. הם לא אשמים, והוא לא אשם. השבטים צדיקים, שבטי יהדות ישראל, כולם צדיקים. אין ביטול תורה של אפילו רגע אחד, אין כלום. הם כבר בכלל אין להם השקפה של עשיו, או השקפה של מצרים. אלא הבעיה, הקדוש ברוך הוא רצה. אבל לא הגיע הזמן לגלות את הקץ. הגיע הזמן. כשיבוא הקץ, רק הקדוש ברוך הוא יודע מתי הקץ צריך לבוא. כמו שכתוב, האם מקץ שנתיים שנים או פרעה חולם. כשהגיע הקץ שצריך שיוסף עכשיו ישתחרר, זהו. לכל דבר ודבר יש. רציתי רבותיי להגיד לכם משהו. כתוב, ויהי השם את יוסף, וית אליו חסד. מסביר
בן איש חי, תסתכלו שמה. יש באדם רוח, נפש, נשמה, ונשמה לנשמה. יש גם נשמה, קוראים לה יחידה. על זה אנחנו לא מדברים. אבל הכל פעם יהודי, יש בו אלה 4 כוחות. יש לו הנפש, הרוח, הנשמה, והנשמה נשמה. זה כך מסביר הבן איש חי. אז הוא אומר, מה זה ויתן אליו חסד? הוא אומר חסד, הוא אומר ככה, הוא אומר, יש י' כ' ו' כ' שם שמותיו של הקדוש ברוך הוא. כנגד כל יסוד יש שם אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא. כנגד הרוח יש אות מי' כ' ו' כ'. כנגד הנפש יש עוד של י' כ' ו' כ'. כנגד הנשמה יש עוד של י' כ' ו' כ'. וכנגד הנשמה לנשמה יש עוד משמותיו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, לכל דבר שיש באדם, כשאחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא מאיר בו, אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא מאיר בנפש, אחד משמותיו הקשור, כל אות עם מה היא קשורה, או לנפש, או לרוח, או לנשמה, או נשמה של הנשמה. וחס וחלילה, להפך, אם האדם הוא רשע, אז הוא מכבה אל האורות, אז הוא כמו בהמה, והנשמה מסתלקת. הוא כמו בהמה, מסתלקת. אז לכל מדרגה יש לה חיות של הארה. אז הוא אומר, כנגד 4 חי, חי הוא נתפס רק בחי. ואחד הקדוש ברוך הוא חי, ברוך חי העולמים. אז מהאורות שלו, מהשם שלו, י' כ' ו' כ', יש הארה לרוח, לנפש, לנשמה, נשמה שמה. אז הוא אומר, אם ניקח 4 פעמים חי, 4 פעמים חי זה כנגד חסד. חסד זה גמטריה 4 פעמים חי. זה ככה. ככה הוא מסביר. איך כותבים חסד? חסד זה ככה. זה ח' זה 8, ד' זה 4, אז זה 12, וסמך זה 60. זאת אומרת 72. 4 פעמים חי, 72. חסד, 72. זה הפירוש, ויהיה השם את יוסף, ויתן אליו חסד. תסתכלו שמה בבן איש חי. אבל אני התחלתי לחשוב. אנחנו יודעים, אין ויהי אלא לשון צער. מה פירוש כאן, ויהיה השם את יוסף? ויתן אליו חסד. יש פה צער. להפך, היה צריך לכתוב והיה, לשון שמחה, שאיזה שמחה שהקדוש ברוך הוא עם יוסף. לא, יוסף היה, והיה צער, זה סתירה. יש צער ויש הערה של הקדוש ברוך הוא. היה צריך להיות שמחה. הרי כדי לזכות להערה של הקדוש ברוך הוא צריך שמחה. לא צער. רבותיי, איזה צער יש ליוסף? והרי היה השם איתו, ונתן לו חסד. רבותיי, התשובה היא שצריך האדם לדעת כשיש לו צרות. אם הוא פותח והקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עמו ונותן לו חסד. ודווקא ויהי, אין ויהי אלא לשון צער. אבל מתוך הצער של יוסף הצדיק, הוא אף פעם לא, הוא אף פעם לא ביקש עלילות, ולא התמרמר,
ויהיה שמח, ויהיה מקבל הכל באהבה. מקבל את הצרות באהבה, לא מתלונן. בבחינת ויהי אל הצער, הוא יהיה שמח בצער שלו. ויהי כשהקדוש ראה שיוסף הצדיק היה צדיק, אפילו בעמקות צרות, מסכן לא עשה כלום, מכרו אותו על כלום, עבד פה, עם אשת פוטיפר, צרות עם אשת צרות בכל מקום. והוא לא מתלונן. זכה שמתוך הצרות שלו, הקדוש ברוך הוא העיר לו, ויהי השם את יוסף. ויית אליו, מה זה ויית? גימטריה כה, כה תברכו את בני ישראל. ויית גימטריה כה עם הכולל, זה 26. ויית אליו חסד. הקדוש ברוך הוא מברך אותו. מאותם הערה של 4 שמות, 4 אותיות של י"ק ו"ק, ויית גימטריה כה, שזה כ"ו עם הכולל, שזה י"ק ו"ק, משמה. ויית אליו חסד. היה כל אות משמותיו היו מאירים ביוסף הצדיק. תתארו לכם איזה צרות ואיזה ייסורים היו ליוסף הצדיק עליו השלום. תתארו לכם במצרים, תתארו לכם כמה סבל. תתארו לכם כמה סבל. כמה סבל יוסף הצדיק. ואף פעם יוסף הצדיק לא אמר כלום. קיבל הכל באהבה. הכל קיבל באהבה. אז זכה למה שזכה. אז עכשיו תתארו לכם עכשיו יוסף הצדיק עליו השלום. היום, בערבות הרבים היום, כמה היום להיות, אנחנו חיים ברחובות של פריז, ניו יורק, תל אביב, כמו יוסף שהיה במקום ערבת הארץ, כמה שם היה מסוכן, לעקור זאת. עבד את הקדוש ברוך הוא, וזכה לכל מה שזכה. אותו דבר אנחנו יכולים לזכות, לכל הדברים שלהם זכה יוסף, גם אנחנו יכולים לזכות ויית אליו חסד. אומר שמה בן איש חי, דבר מבהיל, אומר, אמנם לכל אדם ואדם יש משמותיו שהקדוש ברוך הוא מאירים בו. דרך העבודה שהוא עושה, עבודה אישית שהוא עושה. והם לא יעבוד את העבודה האישית ויהיה כמו בהמה, אז הוא יזכה שיקבל את הערות מהאדם הראשון, כי לא לשכוח שהאדם הראשון זכה שכל הנשמות היו בו, והאדם הוא חלק מהאדם הראשון, אז כל אדם יש לו קצת חלק מאותם הערות שהאדם הראשון הקדוש ברוך הוא העיר בו, אבל זה רק כיסופה, זה לא, זה רק מתנת חינם. כמה אדם צריך להגיש, אני רוצה לזכות להערות שמותיו של הקדוש ברוך הוא, ויהי השם את יוסף, ויית אליו חסד, מהעבודה שאני אעשה לקדוש ברוך הוא. מה תענוך אעשה לביתי? אני רוצה שהבית שלי, שאיפה יש גוף, שאיפה יש הרוח, נשמה, והנפש והנשמה של הנשמה, אני אעשה לביתי להער להם. מהערות של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, לפי זה, אולי מזה פחד יעקב אבינו, כשנסתלקה ממנו השכנה. אמר, כי יעקב היה כאיש שופט, האדם הראשון. אמר, אולי הם לא זכו להערת שמותיו של הקדוש ברוך הוא בכוחות עצמם. הם רק זוכים ממה שמקבלים בחינם מהאדם הראשון. אז אמרו, לא, השם אלוקינו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אנחנו, מאחר והקשחו אלוקינו, אנחנו מקבלים מהערותיו בנו, מכוחות עצמנו, מה שאנחנו עושים. אז המסתלקה השכנה. זה כמו שאמרנו, עוד לא הגיע הזמן שיגלה. הוא לא השם והם לא האשמים.
עד שיבוא הזמן. אני מברך אתכם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה ובשורות טובות. الهلولة لسيتو على الهرب بدافيد بنتو الهلولة لسيتو الهرب بدافيد بنتو نوضو يا العيالات صغارتو على البي دافيد بنتو